לאחר חוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה היוצא אביחי מנדלבליט, המאשרת את המצווה שסוכם בין המתיישבים ובין ממשלת ישראל, בחודשים ספורים לאחר סיום סקר הקרקע באזור, עלו היום מתיישבי אביתר לפתח היישוב אותו עזבו לפני כשבעה חודשים. כזכור, ההבטחה הראשונית למתיישבים הייתה כי בראש חודש אלול תקום במקום הישיבה. ראש חודש אלול חלף עבר לו, בינתיים גם כסלו, טבת ושבט, אך כמאמר הקלישאה, מוטב מאוחר מאשר לעולם לא. אלא שמסתבר שיש סיכומים ויש סיכומים. יש הבטחות ויש גם אחרות. לשר החוץ ויושב ראש יש עתיד יאיר לפיד, ההסכם לא כל כך בא בטוב. אז הנה מה שהשיב היום כשנשאל האם לא ראוי שהממשלה תקיים את ההסכם שחתמה עם המתיישבים. ההסכם הזה לא נעשה איתי, אני מייצג חצי מהממשלה, ולפיכך הוא בעיניי לא תקף ואני מתנגד לו. אם לא הבנתם, ההסבר נורא פשוט. ראש הממשלה ושר הביטחון, הם מתעסקים בענייני ההתיישבות ומגיעים לסיכומים ופשרות, אבל הכל כפוף להסכמתו של שר החוץ לפיד. עכשיו תתארו לעצמכם מצב בו שר האוצר מגיע לסיכום עם העצמאים או עם בעלי חברות במשק. אולי גם שם יאמר כבוד שר החוץ כי ההסכם לא נעשה איתו, והוא, ביותו מייצג חצי מהממשלה, לא נותן תוקף להסכם. האמת שלאחר מה שגילינו היום על ההתנהלות של גופים שונים במדינת ישראל, זה לא יהיה מופרך כל כך. אבל אם נחזור להבטחות וקיומן, הרי יאיר לפיד הוא אשף ההבטחות. מילה של יאיר זו מילה כידוע. כך, כמו שהבטיח לבוחריו ערב הבחירות, הממשלה הזו מונה רק 18 שרים, ולא מחולקים בה כספים קואליציוניים להבל וריק, רק כי אפשר. אז זהו, שלא. בממשלת ישראל מכהנים 7 שרים, ועוד 2 סגני שרים, ממפלגת תואר עמידות יש עתיד המונה 17 ח"כים. 40 מיליון שקלים חולקו לחברים במפלגה ככספים קואליציוניים. כן, גם התפקיד המכונה ראש הממשלה החליפי, שנחשב פעם אצל לפיד לקשקוש, מאויש היום על ידי אחד בשם יאיר לפיד. אז על ההבטחות של לפיד לא באמת בנינו. איזה מזל שיש לנו את ראש הממשלה בנט, כי כאשר הוא נשאל היום על ההסכם באביתר, הוא השיב, אני מקיים את ההסכמים עליהם אני חתום. וכאן התחלנו לחשוש.